אז למה לבוא ללמוד מינהל עסקים ואסיה, אתם שואלים? יש לנו כמה סיבות טובות. זה הרבה יותר קל להיכנס לאוניברסיטה לתוך מסגרת ומובנית, במיוחד בהתחלה, כשעוד לא מכירים אף אחד ועוד לא יודעים מה קורה. יש פה חברות אמיתית ולא רק חברות של אוניברסיטה, יש פה המון המון עזרה הדדית, אנחנו לומדים יחד למבחנים. התוכנית משלבת בין תואר ריאלי לאומן. התוכנית נותנת מקום להגדיל ראש וליזום דברים חדשים. התואר יעניק לכם כלים להבין את השפה והתרבות במזרח אסיה. וביחד עם מנהל עסקים, זה ייתן לכם יתרון מובהק ביחסים העסקיים. התוכנית מאפשרת עדיפות ביציאה לחילופי סטודנטים באסיה, ואחת לשנתיים יוצאים לסמינר עסקי ייחודי בחול. קיצר, ממש שווה אצלנו, אז תירשמו כבר היום לתוכנית המשותפת של מנהל עסקים ולימודי אסיה.